היום אנחנו הולכות להכין ביחד גבינת לבנה טעימה פשוטה. לא צריך לנסוע לכפרים כדי לקנות לבנה, ולא צריך לקנות את הלבנה שמופיע על המדפים ויש לו 9% שומן, 16% והלאה. פה יש בסך הכל 4% שומן. זה יוגורט, הוא מכיל פרוביוטיקה, והפרוביוטיקה היא טובה לנו למערכת העיכול ובמיוחד למעי, לריריות שבמעי. אני אראה לך כמה קל ופשוט. בסך הכל ביוגורט הזה יש 4% שומן. אז אנחנו הולכות להכין גבינה. בואי איתי.